ההקלטה הזאת מיועדת למורים. מודל ההפעלה בחלופות בערכה מתחיל מהמטה, ממשיך למחוז, מנהל בית ספר, מתאם מחשוב ומורה. אלה קהלי היעד העיקריים של המודל. אנחנו נתמקד עכשיו רק במחוז, בית ספר, מתאם מחשוב ומורה. ברמת מחוז, מה שהמחוז עושה זה מיפוי של הצרכים של בתי הספר, של המורים, ורישום. המסגרת הזאת מתבצעת בחודש הראשון של השנה עד סוף החגים. המורים אשר נרשמו בתפסים האלה נכנסים לרשימות שאליהם אנחנו פונים לפיתוח מקצועי. כאשר הפיתוח המקצועי מתבצע במחוזות, ואנחנו יוצרים הכשרה שהיא בחלקה מקוונת וחלקה פנים אל פנים. כאשר המחוז מגבש מודל הפעלה מחוזי שמתאים לו ותפור לצרכיו המדויקים. המחוז מגדיר את הממשקים, ממנה את המדריכים, ויוצר מעגלי תמיכה וליווי לצוותי החינוך באופן מחוזי, כולל קהילות לומדות וכולי, והוא אחראי ליישם בעצם את התוכנית. התוכנית מתחילה בהכשרת לבבות בבתי הספר, המדריכים מגיעים ומסבירים על התוכנית של חלופות בערכה. המפקח מלווה את התהליך הזה, הוא מסייע בהעמקה של ההבנה ומאוחר יותר גם בלמידה המתמשכת של הקהילה. הפיקוח במחוז גם מנהל מעקב ובקרה שמבוסס על נתונים. הנתונים נאספים מהמדריכים, מהמורים, ומופקים לקחים ומסקנות שמיושמות בהמשך. מודל ההפעלה מתחיל בקורס שהמורים עוברים, ממשיך בהכשרה שונה לבעלי תפקידים שונים לפי הצורך, אם זה מפגש למנהלים או זה הכשרה למתאמי המחשוב, על פי המודל המחוזי שהוסכם. הליווי והתמיכה הוא נעשה בשלושה מעגלים, כאשר המעגל הראשון הוא המעגל של ענן חינוכי, המעגל השני זה מעגל התמיכה הטלפוני, ומעגל שלישי הדרכה, כפי שנפרט בקרוב במצגת הזו. מודל ההפעלה במסגרת של הפיילוט ברמת בית ספר ממש מקביל ודומה למה שראינו קודם, רק מנקודת המבט של בית הספר. ראשית, בית הספר מכיר את התוכנית ומאשר את השתתפותו. זה נעשה ממש בתחילת השנה. הוא מגדיר את הצוות המוביל שלו ובעלי תפקידים רלוונטיים, למשל מורה שמיישם את הסביבה בכיתתו. אם יש יותר ממורה אחד, כמובן זה אפשרי, כאשר ההגדרה היא שלושה מורים. רכז התוכנית או רכז התקשוב מוגדרים, מי מתאם התקשוב, מדריך האשכול שמגיע ומדריכי תחומי דעת שרלוונטיים. זאת אומרת, אם מורה לספרות מיישם את זה בתחום התוכן שלו, את הסביבה, לדוגמה, הוא בחר במטלת ביצוע, בסביבה הדיגיטלית, הוא מתאם את זה עם מדריך הספרות שמגיע לבית הספר. המורים בעצם נבחרים על ידי זה שהם בעלי אוריינטציה תקשובית והם בקיאים בהפעלת המתודה. אם נתנו לרגע דוגמה של המורה לספרות, אז האם הוא בקיא בהפעלת מטלת ביצוע? אם לא, שיבחר את הסוג של תבנית שבה הוא בקיא ולמד. אז כך בוחרים תחומי דעת, שכבת גיל, איזה חלופה, על פי מה שהמורה יודע ומכיר, ואז הוא ממלא את הטופס. רכז התקשוב אחראי על הנושא הזה, אבל מי ששולח למטה
של משרד החינוך כדי לפתוח את הסביבה הספציפית זה מתאם המחשוב. מתאם המחשוב זה תפקיד מפתח שמאפשר לנו בעצם להתנהל מול כמות גדולה מאוד של מורים. לנו אני מתכוונת למטה, ואז אנחנו דרך דאטאבייס מיוחד בעצם מקבלים את המידע מבתי הספר, מהמחוזות, ויכולים להכין למורים את הסביבה. כאשר יש לנו את המיפוי, אנחנו גם יכולים לפנות באופן יזום אל המורים המיישמים דרך המחוזות ולתת להם איזושהי תמיכה נוספת. במידה והם צריכים לשלוח את המדריך הבית ספרי וכו'. כאשר אנחנו מדברים על המודל הפעלה, אנחנו אומרים שצריכים להיות לה תוכנית קווים מנחים בתוך בית הספר ולא רק במחוז. הם צריכים להתחבר למטרות וליעדים של בית הספר וגם למיומנויות של אוריינות טכנולוגית ודיגיטלית, תפקודי לומד ואסטרטגיות חשיבה שבית הספר מדגיש. לדוגמה, אם בית הספר מדגיש חקר, הוא יכול להשתמש בסביבה שנבנתה בדיוק למטרה הזאת וליישם למידת חקר בסביבה דיגיטלית, כפי שהוא קבע בתוכנית העבודה שלו. כשאנחנו מדברים על הבחירת המתודות, כמובן הן קשורות לתוכנית הפעולה ולגיל, וכמובן לתוצרים שונים שהוגדרו בהנחיות מפמ"ר. מאוד חשוב לפעול על פי הנחיות ל-30% כפי שנקבעו על ידי המפמ"רים. דורות המעקב נקבעו באופן כללי, אבל בהחלט יש גם דוחות ספציפיים שהם מיושמים בבית הספר על פי צרכיו. יש לנו מודל הפעלה שבעצם מדבר על ערבוב של למידה מרחוק, בלנד, ערבוב של למידה מרחוק ולמידה פנים אל פנים. כדי להצליח ביישום כזה שהוא חדש לחלק גדול מהמורים, עוברים קורס של 30 שעות, ובתוך הקורס באופן מעשי מתאימים את הסביבה הנבחרת. נאמר שמורה בחר ב-PBL, סביבת PBL, הוא לוקח את הסביבה הגנרית, מתאים אותה לצרכיו, מכניס לתוך הסביבה שהיא שלו, בתוך המחוז, את החומרים המתאימים לכיתתו, ונערך ליישום בכיתות. ה-30 שעות הראשונות נועדו להיכרות, וה-30 שעות הבאות ממש עבודה לתוך היישום בכיתות. בנוסף, מטעמי המחשוב מקבלים הכשרה של 60 שעות, שמאפשרת להם גם קידום וגם סיוע מקיף לאותם מורים. גם שליטה בסיוע בנושא המודל וגם העבודה עם קובץ מיוחד שמאפשר להזמין סביבות מהמטה. המפגשים כוללים גם את האוכלוסיות של המנהלים, רכזי התקשוב, והם במסגרת מחוזית. 3 מעגלים שאנחנו תומכים במורים באמצעותם, זה המעגל הראשון, כל מה שנמצא בענן החינוכי בחלופות בערכה. המעגל השני, מוקד שהוא גם תומך בסיסמאות, גם לתלמידים וגם למורים, וגם תומך תמיכה טכנית בהפעלה של המודל. מאוד חשוב לקבל תמיכה טכנית בנושא הזה, כי לפעמים צצות בעיות בזמן ההפעלה, ואנחנו נשמח לסייע לכם בכל דבר. במידה ששני המעגלים אינם מספקים, יש לכם את המעגל השלישי, רכז התקשוב עובר השתלמות מיוחדת, מדריך האשכול עובר השתלמות מיוחדת ויכול לסייע, ומדריכי תחומי הדעת מקבלים גם כן ידוע בנושא הזה. יש עוד מדריכים שעומדים לרשותכם, זה מדריך חלוצי הערכה, המתאמי תקשוב שדיברנו עליהם מקודם, והקהילה המקצועית שתהיה לאורך כל היישום. התוכנית מיושמת כך שיש לנו גם היכרות של התוכנית על ידי מנהל בית הספר. מנהל בית הספר בעצם מקבל הנחיות וסיוע באמצעות מפגשים יזדומים, והוא בעצם אחראי
כמובן על הצלחה של התוכנית. מנהל בית הספר יחד עם מנהל מרכז פסגה והמפקח על התקשוב והפיקוח הכולל של בית הספר בעצם אחראים כוללים על ההצלחה של היישום של התוכנית במחוז. וחוץ מהדבר החשוב הזה יש לנו את קהילת המורים ואת מפתחי התוכן והמנחים. הקהילות האלה מוקמות ברגע שהמורים יתחילו להיכנס ולהפעיל את הסביבות ותוכלו לסייע זה לזה בפיתוח התוצרים ומפגשי הדרכה מקוונים לדון באתגרים. רכז התקשוב כמובן מקבל הכשרה מיוחדת. מתאם המחשוב, כפי שאמרנו קודם, מקבל הכשרה מיוחדת ויודע לתת מענה טכנולוגי וטכני למורים המפעילים את התוכנית בבית הספר. בית הספר מקבל משאבים רבים. הוא מקבל את הסביבה הדיגיטלית הגנרית להפעלה בפלטפורמת מודל שהותאמה במיוחד לצרכיו. הוא יכול באמצעות הסביבה הזאת להקים קורס כיתתי, לשייך תלמידים. ההזדהות של התלמידים היא הסיסמה היחידה שהוענקה להם על ידי משרד החינוך, שמנוהלת על ידי מזכירת בית הספר, מחלקת את הסיסמאות. הוא אחראי על התאמת הסביבה, זאת אומרת שהכל נמצא בידיים שלו. הוא יכול גם לשכפל למספר כיתות סביבה נוספת ולהתאים את הלמידה כפי שהוא רואה מבחינה פדגוגית. הוא גם מנהל את הקורס באופן שוטף. הוא משלב את המשימות הנדרשות על פי המטרות של הוראת המקצוע והערכת התכנים. הוא גם מגדיר את מרכיבי הערכה, את רכיבי הציון ואיזה דוחות הוא מוציא מתוך התוכנית. את כל זה הוא לומד כמובן בהשתלמות מיוחדת. הוא יכול לעשות משוב ובקרה ברמות השונות שהוא מחליט עליהן. וגם המנהל כמובן יכול והרכזים השונים. יש מספר שלבים שמתאם המחשוב צריך לבצע כדי להקים את סביבת בית הספר, הסביבה הדיגיטלית. הנהלים מתחילים כך, בית הספר מגיש בקשה שכולל את האיש קשר מתאם המחשוב. הבקשה הזאת מועברת ומקבלת אישור. מתאם המחשוב אשר עבר את ההכשרה נכנס לאתר המחוזי ומודיע לאדמין. האדמין בעצם מאפשר לו אחר כך להזמין את הסביבות. ומהרגע שהוא מאושר, צוות הניהול של המודל הארצי מאפשר למתאי מחשוב להיכנס לבסיס הנתונים ולהגיש בקשות. בעצם לא מתקשרים בכלל במייל, אלא רק על ידי בסיס הנתונים שהותאם במיוחד לצרכים של משרד החינוך. אז מה שקורה עכשיו זה שמורה אשר מבקש סביבה, פונה למתאם המחשוב. מתאם המחשוב בנוהל שהוא למד בקורס, מזין לבסיס הנתונים בכל אתר מחוזי את הנתונים המתאימים ומקבל את האפשרות להזמין את הסביבות. כאשר המתאם המחשוב מוודא שמשהו הזמין אכן הגיע, שהמורים שויכו לסביבות, והוא גם עוזר למורים להגדיר את הקטגוריות של הכיתות, ובעצם את כל זה הוא לומד בקורס. הוא יכול להמשיך להקים קורסים חדשים לכל כיתה, או אם המורה רוצה לאותה כיתה מספר קורסים, גם כן אפשר להפעיל. סביבות וקורסים זה אותו דבר. הוא יכול לשייך מורים לקורסים שנפתחו לבית הספר, והמורה הוא זה שפועל בתוך הסביבה. מתאם המחשוב הוא אחראי לשייך אותו. מתאם מחשוב גם יכול לסייע בהפקת הדוחות. המורה יכול את הדוחות של הציונים של התלמידים שלו, אבל
יש דוחות נוספים שהם ברמות של מורה ורכז ומנהל. וכן, הוא יכול לטפל בנושא של העברת תלמידים, תלמידים שצריכים להיות בכיתה בסביבה אחרת וכו'. מה הפעולות שעושה המורה? המורה עושה מספר פעולות. ראשית, הוא נכנס כדי לראות את התבניות שהוכנו עבורו. הוא נכנס לאתר הארצי. את הקישור יש לכם בענן החינוכי. כאשר הוא נכנס לאתר הארצי, הוא יוכל להיכנס כצופה, לצפות בסביבות, או כמורה. הוא יכול לערוך את הסביבות, ואחרי 12 שעות, הסביבה הזו באתר הארצי, שימו לב, זה ארצי, שהוא רק לעובדי הוראה, האתר הזה מתאפס. זאת אומרת, את הסביבה שלו, לכיתה שלו, הוא לא מכין שם. הוא מכין רק כשהאדמין והמתאי מחשוב נתן לו סביבה משלו במחוז. מאוד מאוד חשוב לשים לב לזה. האתר הארצי, שהוא לא האתר שהמורה בסוף יקבל, הוא רק להתנסות. המורה יכול להתנסות בתפקיד מורה, במספר סביבות, ואז להחליט איזו חלופה הוא בוחר. המטרה היא שלא תחששו להתנסות, שלא תחששו להכיר ולבחון אם ההתאמה המלאה לסביבה, של הסביבה היא מותאמת גם לצרכים שלכם. המערכת מתאפסת, אז אין לכם מה לחשוש, אתם יכולים לשנות ככל עולה על רוחכם. כאשר יש לכם סביבה משלכם באתר המחוז, כפי שאמרנו קודם, הסביבה הזאת הובאה והוכנה לפי בחירתכם על ידי מתאם המחשוב של בית הספר. אין שום דרך אחרת לקבל סביבה על פי מודל ההפעלה. וכאשר אנחנו מדברים על יבוא תבנית, זה אומר שהוא יכול לבחור, המורה יכול לבחור איזה תבנית הוא רוצה, חקר, PBL, מקלט ביצוע, תלקית וכולי. הוא מתאים בעצמו את התבנית לתחום הדעת, והוא פותח את הקורס להרשמה עצמית של תלמידים. הוא לא צריך ידנית לרשום תלמיד, הוא פשוט שולח להם קישור. השליחה נעשית למייל של התלמיד, וצריך להסביר לתלמיד כך. הוא צריך להיכנס לקישור שהמורה שולח פעמיים. פעם ראשונה יבקשו ממנו להקליד את הסיסמה האחידה. אחרי שהוא הקליד את הסיסמה האחידה, וזה נמצא בחלון על המסך שלו, הוא נכנס שוב פעם למייל של עצמו, ונכנס לקישור פעם שנייה, לאותו קישור. ואז בעצם המערכת כבר זיהתה אותו על המחשב שהוא יושב עליו, והקישור ייפתח ישר לתוך הסביבה שהמורה הכין. מאוד מאוד חשוב להסביר לתלמידים שצריך להיכנס פעמיים. כאשר אתם רואים את כל התלמידים שלכם בתוך הסביבה, אתם סוגרים את הסביבה. השלב הזה הוא שלב מאוד מאוד חשוב. אם אתם תשאירו את הסביבה שלכם פתוחה להרשמה, את זה אתם לומדים בקורס. אם תשאירו אותה פתוחה להרשמה, התלמידים אחרים יוכלו להיכנס בטעות לתוך הסביבה שלכם, ולא הייתם רוצים שזה יקרה. זו סביבה סגורה לכיתה. לכן אתם צריכים לשים לב שכל התלמידים נכנסו, התלמידים הנכונים ואתם יכולים לעזר גם במתאם מחשוב שיסייע לכם לתאם את זה. כאשר אנחנו מייבאים תבנית, אז תוכלו לראות שיש לכם משבצת תבניות לחלופות בערכה, ואתם בעצם נמצאים במרחב לימודים ריק. המרחב הלימודי הריק בעצם מאפשר לכם לבחור את התבנית. כאשר אתם לוחצים על היבוא של התבנית, אתם תקבלו מרחב מלא במשימות כפי שראיתם בסביבת ההתנסות הארצית. אבל הפעם אתם נמצאים בתוך אתר מחוזי, זאת אומרת, אתם תראו את השם של המחוז בחלק העליון של הדף. עד שאתם לא מסיימים, זאת אומרת, אתם צריכים קודם לסיים לערוך את כל המרחב הלימודי, ורק אחר כך להזמין את התלמידים. זה מאוד מאוד חשוב, ואת זה עושים במהלך הקורס. אלה ההנחיות ליבוא שהן יותר מפורטות, ואתם רואים שיש לכם באמת הנחיה על מה ללחוץ. הנחיה מאוד מאוד מדויקת, ויש פה גם את הנושא של שגיאות.
עכשיו, אנחנו מאוד מאוד משתדלים לשים הנחיות גם בתוך הסביבה, אבל לפעמים קורות פעולות שאתם עושים, לא שמתם לב שעשיתם. מה שאנחנו ממליצים זה לצלצל לתמיכה הטלפונית, הם מכירים היטב את המערכת ויכולים לסייע. באופן שוטף, מה שאתם עושים זה להיכנס למערכת, אתם צריכים להיות מזוהים, אתם מעבירים בקשה לרכז האחראי הבית ספרי, הרכז דואג לפתוח לכם את הקורס, כפי שאמרנו, באמצעות המתאם המחשוב. אתם מתאימים את התבנית לתחום הדעת, אתם שולחים הודעה לתלמידים, ורצוי לעשות את זה ממש בהתחלת שנת הלימודים. לאחר מכן כדאי לעקוב אחרי הכניסה של התלמידים, ולבחון שכולם נכנסו. מאוד חשוב לסגור את הקורס להרשמה עצמית. כאשר אתם נמצאים בתוך הסביבה שלכם המחוזית, כדאי מאוד לעדכן את המייל שלכם, להעביר בקשה למתאם מחשוב, לייבא מרחב לימוד שבחרתם, ולהתאים לתלמידים. כאשר יש לכם סביבה מוכנה ללמידה, אתם יכולים לפעול, אתם לא צריכים אישורים נוספים. כאשר תלמידים נכנסים, הם צריכים לבחור בבית ספר, בשכבת גיל ובמקצוע. התלמידים נרשמים בהרשמה עצמית. שימו לב שזה הרשמה עצמית, זה בלחיצה של כפתור אחד. איך אנחנו נותנים לכם תמיכה? דבר ראשון, יש לכם את כל ההסברים במצגות שנמצאות בענן. דבר שני, יש לכם תמיכה בסיסמאות, גם לתלמידים, אבל היום זה יותר קל עם הסיסמאות, מכיוון שאפשר להפס דרך הטלפון. וגם יש לכם תמיכה תפעולית ברכיבי מערכת מודל, שעות העבודה עם עד 4. אתם יכולים לצלצל ולקבל תמיכה, הטלפון נמצא באתר הענן החינוכי. כמובן שתמיכה על ידי רכז התקשוב ומתאם המחשוב, ויש לכם גם עזרה, כפתור עזרה, ובתוך המודל יש לכם גם חוברות. החוברות האלה מאפשרות לכם לקבל מידע על כל רכיבי המערכת שהשתמשתם בהם. אנחנו קוראים להם מדריכים וירטואליים, וכמובן שיש לכם תמיכה פדגוגית על ידי צוות המפמרים לכל הנושא של התוכן עצמו, תוכן ההוראה עצמו. האתר עמוד לבית ספרי במחוז, יש להם כמה ממשקי עבודה מול צוות מודל. המחוז והמתאמי המחשוב מעבירים את הנתונים. הם מגדירים, צוות הניהול של המודל יגדיר לכם את מרחב הלימוד הנדרש, ואתם תעבירו את הנתונים לפי הצרכים שלכם. יש תמיכה למתאם המחשוב, הוא יודע להקים קורסים חדשים, אם הוא צריך עזרה אז כמובן הוא יכול לפנות למספר הטלפון של התמיכה, הוא יכול לשייך ולהפיק דוחות. אנחנו עושים גם רענון מדי פעם למתאמי המחשוב ומזמינים אותם לשאול שאלות, גם להם יש קבוצה של תמיכה, וכל הפעולות האלה צריכות לעשות על ידי מתאם המחשוב.